חברות וחברים יקרים, מה קורה? אנחנו ממשיכים בשבוע מספר 1 של אופטימיזציה אטומית, והיום בראש ובראשונה אנחנו הולכים לדבר על 3 אזורי האופטימיזציה, כלומר 3 הדברים שאני כל הזמן מסתכל עליהם ואני אומר אני רוצה לשפר אותם בצורה מתמשכת, בלתי נפסקת כל הזמן. אני רוצה להבין בדיוק מה הפרמטרים שאני צריך לשפר בכל אחד מהם, ורוצה לוודא שהכוח המטורף של ריבית דריבית, שאנחנו נדבר עליו עוד בשבוע מספר 3, ממש לקראת סוף התוכנית, עובד לטובתי. כי אני יודע שלאורך זמן, השיפורים הקטנים האלה, שנראים כמעט לא חשובים, לאורך זמן באמת, יוצרים את ההבדל בין בן אדם שהוא סביר במה שהוא עושה, לבין בן אדם שאנשים משום מה קוראים לו גאון, פנומן, הכי טוב בתחום. אלו בדיוק הדברים שאני ארצה לתת לכם כמתנה אולי אחרונה בתוך תוכנית ההכשרה הזו. אז יש לנו 3 אזורי אופטימיזציה, כמו שאני מסתכל על זה, 3 אזורים שאני כל הזמן משדרג אותם. האזור הראשון מן הסתם זה היכולות והחסמים האנושיים. בראש ובראשונה, לפני שמגיעים לכל דבר עסקי כזה או אחר, אנחנו צריכים להבין שהיכולות שלנו, הסקילס שלנו, כל הזמן צריכים להיות באיזושהי תנועה מתמדת של שדרוג. שוב, בשבוע מספר 3, אנחנו נדבר הרבה יותר על התוכנית שלכם, תוכנית האופטימיזציה שלכם, עבור כל מה שעשיתם בתוכנית ההכשרה, ואז אני אשאל אתכם בדיוק אילו חסמים אתם רוצים לשדרג בחודשים הקרובים, ובדיוק אילו יכולות אתם רוצים להתמקד בהם, כדי באמת להפוך את החודשים הקרובים, את השנים הקרובות, לאותו אפקט ריבית אדיר, שיגרום לכם באמת להיות שנות אור מכל מי שבתחום שלכם. זה אפשרי, לא צריך להיות הכי חכם בחדר. צריך לדעת את כל הדברים שאנחנו הולכים ללמוד עליהם, במיוחד השבוע ושבוע הבא. אז הדבר השני זה מסע לקוח אטומי, אוקיי? אם אנחנו מסתכלים על כל הנתיב של מה שגורם ליכולת שלנו לעשות הכי הרבה כסף ולהשפיע על הכי הרבה אנשים, לשדרג כל הזמן את מסע הלקוח האטומי משלב המודעה עד שלב הסיקוונס המיילים לאחר מעמד המחירה שסוגר עוד כמה חבר'ה שרלוונטיים להיות לקוחות ה-LTV שלנו בסיפורי הצלחה. או אם זה אופטימיזציה ממש טקטית, אז אולי צבע הכפתור הספציפי הזה יעלה ב2.5% את אחוזי ההמרה באותו דף ההמרה, ויגרום לנו לאורך זמן. לדוגמה, מה שאנחנו כל הזמן רואים זה שברגע שאנחנו עושים סקייל, כל הדברים הקטנים האלה שנראים באמת צניחים, הופכים להיות משמעותיים בטירוף, יכולים להיות שווים עשרות אלפי, מאות אלפי ואפילו מיליוני שקלים בשנה. אז כל הזמן אני רוצה לשדרג את מסע הלקוח האטומי שלי, אבל ספציפית באופטימיזציה אטומית, כאן בתוכנית אנחנו לא הולכים לדבר על צבע הכפתור כזה או אחר, אלא אנחנו הולכים לדבר על אופטימיזציה אטומית, אסטרטגית, שזה משהו שהרבה מאוד או כמעט כל סוכנויות המדיה, אולי אפילו בעולם, לא יודעות לעשות. הן יודעות לעשות את אותה אופטימיזציה טקטית. זה, לכו לבן אדם שזה המומחיות שלו, הוא יעשה את זה הרבה יותר טוב מכם, אבל אתם תהיו מומחים באסטרטגיה. הדבר השלישי כמובן זה המוצר משנה חיים. ובכוונה שוב, אני מזכיר לכם, חודש מספר 3, מוצר משנה חיים, אני בכוונה קורא לזה מוצר, זה לא אני. אני מסתכל על הפרודקט בצורה מאוד לא קרה, אבל בצורה מאוד אובייקטיבית כמה שאני יכול, ואומר, אוקיי, מה גורם ל-20% מהאנשים, לדוגמה, לא לצרוך בכלל את המוצר שאותו הם רכשו? במיוחד בעולם הדיגיטלי, המספרים האלה יכולים להגיע גם ל-30 ו-40%. או מה גורם ל-15% מהאנשים לפרוש אחרי חודש מספר 2, או אחרי שבוע מספר 3, או אחרי שהם צופים בסרטון הזה שאנחנו יודעים שהוא הסרטון הכי חשוב. ומה אנחנו יכולים לעשות, גם מבחינה אסטרטגית ואחרי זה טקטית, כדי לוודא שאנחנו כל הזמן באופטימיזציה בתוך המוצר שלנו. עכשיו, הרבה פעמים מה שמונע מאנשים ליצור אופטימיזציה בתוך המוצר, זה ההזדהות שלהם עם המוצר. כי אם אני כל הזמן מנסה לשדרג אותו, זה אומר שהוא כל הזמן לא מספיק טוב, ואם אני מזוהה עם המוצר שלי, ואני לא מסוגל לבוא ולהגיד, אוקיי, זה מוצר וזה אני, ולהמציא את עצמי מחדש, להתחיל מוצר אחר, אז אני גם לא מסוגל לשדרג אותו ולשפר אותו כל הזמן, כי כל הזמן זה נוגע לי בגת, בנבחים שלי, ואז אני מאוהב במוצר, אבל אני לא ממש מצליח לגרום לו להתפוצץ בחוץ, כי אני לא מאוהב בדבר הנכון, שזה בלקוח ובכמובן שיפור מתמיד באופטימיזציה האטומית. יכולות וחסמים אנושיים, בואו נתחיל לפרק כל אחד מהם. אז ברור לנו כבר שסקילס פחות חסמים שווה תוצאות.
כלומר, יש לנו יכולות מדהים, אבל אם יש לנו יכולות ובצורה מאוד מאוד ברורה, יש לנו גם חסמים באותה עוצמה, אנחנו לא ממש נצליח לקבל תוצאות, זה תמיד יהיה מאוד מאוד מג'עג'ע. ולכן אנחנו יודעים שאם אנחנו מורידים טיפה את החסמים, תכף נדבר על איך, אבל אתם כבר יודעים, או מעלים את הסקילס, היכולת שלנו לייצר תוצאות באופן טבעי גדלות. הרבה פעמים מה שמונע לפתח סקילס מן הסתם, זה ההסתכלות שלנו של מיינדסט של מבחן כל הזמן. אם אני במיינדסט של מבחן, יכול להיות שאני אפתח סקילס, זה יהיה בסבל נורא, או שבכלל אני לא אצליח לפתח סקילס, כי אני לא אסתכל על עצמי מבחוץ, ויבוא ויגיד, הפרמטר הזה והזה והזה צריך להשתפר. שימו לב שאפילו ביכולות שלי ואפילו בחסמים שלי, יש סוג של, בבודהיזם קוראים לזה אי הצמדות. אני לא נצמד, לא לסקילס ולא ליכולות. אוקיי? ואז אני מסוגל להסתכל על עצמי בחוץ ולבוא ולהגיד, אוקיי, זה חייב להשתפר וזה חייב להשתדרג משמעותית. החסם הזה והזה, סביר להניח שמונע ממני להגיע לאן שאני רוצה להגיע. אוקיי, אני לא מדבר על חסם שהוא הסריטה שלי. אם זו הסריטה שלי, אני רוצה להשתמש בה, ואולי להביא את האנשים הנכונים, אגב, שאנחנו לא דיברנו על זה הרבה בקורס, להביא את האנשים הנכונים שישלימו את החוזקות שלי. כי הרבה מאוד פעמים יש לי חסם, לדוגמה, אני לא אוהב לנהל אנשים כרגע בכלל, אוקיי? לא אוהב. ולכן אתם יכולים לקרוא לזה חסם, או מהצד השני אני יכול להגיד, אוקיי, זו הסריטה שלי, מדהים, אני ממנף את זה, ואני מביא מישהו שזו החוזקה שלו. וביחד אנחנו עושים משהו מדהים ביחד. לא דיברנו הרבה על עצם העובדה שעסקים זה משחק קבוצתי הרבה מאוד פעמים. התוכנית הכשרה הזו היא מאוד מאוד ייחודית בעולם בעיניי, כי התוכנית הראשונה שמדברת לאמן, היוצר העסקי. אוקיי? הרבה מאוד תוכניות עסקיות, שלא נגיד כולן, מדברות ליזם. מעטות מאוד מדברות למנהל, אבל בכלל אף אחת שאני באופן אישי ראיתי לא מדברות לאומן. אבל אנחנו צריכים את שלושתם כדי להיות מסוגלים לייצר סקיל ולייצר ביזנס שעושה סקייל. אוקיי? אנחנו לא דיברנו על זה הרבה, אבל אני חושב שכבר אתם מבינים שאם אני לא אוהב לנהל אנשים, או אם אני בן אדם כזה שמתמקד בפרודקט, אבל פחות מנהל אותי ומעניין אותי בכלל לעשות את הסקייל הגדול הזה, אני עדיין רוצה לראות את המספרים עולים, אבל אני לא זה שיתעסק יום יום בסקייל, אני חייב את השותפויות האלה כדי לא לסבול, וכדי להיות מסוגל להתמיד לאורך זמן, ולהביא את החוזקה שלי ואת הגאונות שלי. חסמים, אם אנחנו מגדירים אותם בצורה מאוד מאוד פשוטה, זה חוסר הנהגה של הקונפליקט. אז הרבה מאוד פעמים זה יהיה ממש בהזדהות עם אחד החלקים, ואז אנחנו נהיה במניה דיפרסיה כל הזמן של תוצאות, אוקיי? שזה משהו שאני מכיר אישית מאוד מאוד טוב מהחיים שלי, זה הנפש שלי הולכת ישר לשם, או שאנחנו נראה בכלל סוג של כביכול הנהגה, אבל בשורה התחתונה לא זה מרוצה ולא זה מרוצה, אז אני פשוט חסום, ואני גם ברציונליזציה, למה אני חסום ולמה זה בסדר, ואולי אפילו למה זה אתי, ולמה זה עדיף, ואולי אפילו עליון על אנשים אחרים שמצליחים לעשות את זה ואת זה. אוקיי? כלומר, החוסר הנהגה של הקונפליקט היא זו שבסוף משאירה את החסם שלנו בפנים, ומה שאני רוצה להגיד לכם כאן זה ששיח מנהיגות של תמר, הוא לא כלי לדבר עליו ביום שלישי במשך כמה דקות סרטון, ואז לעשות איזה משימה מגניבה ולשכוח ממנו במהלך כל השבוע. קודם כל, הוא הבסיס לחדשנות שלכם. כי ככל ששיח המנהיגות יגדל, ככה היכולת שלכם להביא את הסריטה תגדל, ובנוסף לזה, הוא היכולת שלו לשבור את המחסומים האלה ולשבור את תקרת הזכוכית כל פעם, על ידי זה שאנחנו מבינים שלכל החלקים יש מקום, אנחנו מבינים מה ה-B2 שלנו, ולא רק מה ה-B1 הרגיל, שזה בדרך כלל יהיה בהזדהות עם אחד החלקים, ואז אנחנו נעים אל עבר ה-B2 הזה. היכולת שלנו לעשות את זה היא אך ורק היכולת שלנו בשיח מנהיגות. מאוד מאוד מקווה שתרגלתם את הכלי המדהים הזה. ברור לי שאגב, הרבה פעמים חלקים בנפש שלנו ממש מתנגדים לאותו שיח מנהיגות, שוב מדבר מניסיון, גם שראיתי על אנשים אחרים וגם על עצמי. ולכן כל פעם אני מבקש מכם, לפחות פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, לעשות את התהליך הזה של כתיבת הבוקר, אם אפשר אפילו 3, 4, 5 ואפילו כל יום, כדי לוודא שכל החלקים נשמעים. כי או שהם נשמעים, או שהם יישמעו בצורת צעד קדימה, צעד אחורה, בצורת התמכרויות, בצורת התפרצויות זעם, תחושת חוסר מימוש, עצבות, תחושת חוסר משמעות, דברים שאנחנו מבינים שנוצרים בגלל שלא הקשבנו לאחד החלקים. אוקיי? אחרי 8 שבועות של תהליך.
8 חודשים, סליחה. אילו יכולות שכללנו בחודשים האחרונים? כאן אני הולך לשאול אתכם מספר שאלות, הבקשה שלי אליכם זה בזמן שאני מדבר כבר לחשוב על מה קרה במהלך 8 החודשים האחרונים, כי מאוד מאוד קל להגיד, אוקיי, אלו התוצאות שיצרתי, ולכן אני שופט את התהליך הזה על פי התוצאות הסופיות שהוא נתן לי. והבקשה שלי אליכם זה להבין אמת מאוד מאוד ברורה ומאוד פשוטה. עם כל הכבוד לתוצאות שלכם, ויכול להיות שהרווחתם עוד 200, עוד 300, עוד 500 אלף שקל בזכות תוכנית ההכשרה, ויכול להיות שהרווחתם עוד 0 שקלים בזכות תוכנית ההכשרה. זה לא מעניין אותי באופן אישי, וזה גם לא אמור לעניין אתכם, מהסיבה מאוד מאוד פשוטה. עלייה של 20% ביכולת ספציפית, כמו חדשנות, כמו יצירת מוצר משנה חיים, כמו פיצוח אטומי, כמו השפעה, וכמובן מנהיגות אטומית והמרה אטומית בסוף, עלייה של 10-20% שווה לכם יותר כסף, יותר השפעה, יותר יכולת יצירה ממה שאתם אי פעם יכולים לדמיין. ממה שאי פעם הייתם יכולים להרוויח יותר כסף במהלך 8 חודשים. ואני לא אומר את זה כדי להגיד שתוצאות חיצוניות הן לא משנות, הן מאוד מאוד משנות, אבל הן תוצר לוואי של בסוף יותר יכולות ופחות חסמים. ובגלל זה אני שואל את השאלות האלה קודם, כדי שהמוח שלנו יבין, אוקיי, אלו הפרמטרים שעל פיהם אני שופט את התוצאות שלי בתוכנית. הדבר הראשון זה קודם כל אילו יכולות שכללנו בחודשים האחרונים. הדבר השני, אילו קונפליקטים שחררנו או טיפה השתחררו, טיפה loosen up קצת בחודשים האלו. אוקיי, יכול להיות שבאתם לפה עם איזשהו קונפליקט, שוב אני מזכיר, חסם ערך, חסם ביקורת, מיינדסט של מבחן מאוד מאוד חזק, כל פוסט גורם לי, הגוף שלי זז קדימה ואחורה, כל פעם שאיזה לקוח נותן לי ביקורת לא טובה, אני בא ואני אומר וואי, אולי אני אלך אחורה, או הדבר הכי גרוע שברגע שאני מוציא איזשהו מהלך שיווקי או משהו כזה, אחרי כמה עשרות שקלים או כמה מאות או אלפי שקלים של פרסום ממומן, שאני לא מקבל את התוצאות שאני רוצה, אני הולך אחורה במקום לעשות את האופטימיזציה. אוקיי? אילו קונפליקטים שהיו מאוד מאוד, נקרא לזה, חלק מהחיים שלכם בשנים האחרונות, שחררתם טיפה או התקדמו טיפה אל עבר ה-B2 ב8 החודשים האחרונים. שוב, אמרנו, עם כל הכבוד לתוצאות, מספיק שטיפה שחררתי את הקונפליקט. אתן לכם דוגמה, אתם כולכם מכירים, או רובכם, את הסיפור שלי עם אברי גלעד בשידור חי, 101 קילו, מדבר על אתגר הפלנק, חוזר חזרה הביתה, מגלה מאות הודעות, גם בתגובות על הפוסט שהעלו בפייסבוק, שהפך להיות סופר ויראלי, וגם הודעות אליי לפרטי שיורדות עליי באופן אישי. עכשיו, אני עד אותו רגע עם חסם ביקורת מאוד מאוד קשה. אני לא מסוגל להתקדם אם אני יודע שיש סיכוי שאני אקבל ביקורת על משהו. ולכן סופר פרפקציוניסט ולא מוציא את הדברים שאני באמת רוצה להוציא. בורא עולם, מאוד מאוד חכם, פשוט זרק אותי למים ואמר, קבל את זה, הנה 700 ביקורות עליך, רעות, אוקיי? באופן אישי אגב, מי בלע אותו וכאלה. אוקיי, אם זה היה ביקורת מקצועית, אולי מילא, אבל זה היה ביקורת עליי באופן אישי. מאותו רגע, אני יכול להגיד לכם שהקונפליקט או החסם ביקורת הזה, משהו השתנה בו בצורה מהותית. אני עדיין מאוד מאוד רגיש לביקורת, אבל אני גם הרבה פעמים מבין שהסקילס שלי, התוצאות שלי, זה לא אני. יש לי איזושהי חוסר הצמדות קטנה, והרבה פעמים גם אני מסוגל לבוא ולהגיד, אוקיי, מתוך הביקורת הזו, מה אני לוקח כדי לשדרג משהו כאן, אוקיי? באזורי האופטימיזציה. וקצת פחות תמונה ממנה. למה? כי קיבלתי אחלה שיעור, שגרם לקונפליקט הזה טיפה להשתחרר. אז מעניין אותי, ב8 חודשים האחרונים, זה היה תהליך מאוד מאוד ארוך. אילו שיעורים קיבלתם, או העברתם את עצמכם, או למדתם, שגרמו לקונפליקטים האלה טיפה להשתנות. משהו במערכת היחסים השתנתה, וכמובן אילו תוצאות חדשות יצרתם בחודשים האלה. גם בתוצרים יצירתיים, גם בכסף, גם בכמות לקוחות, אולי גם באיכות לקוחות. כלומר, עצם ההבנה מי לקוח ה-LTV שלי יכול להיות שגרמה לנו להבין שאנחנו השבחנו את מאגר הלקוחות שלנו, כי ידענו אילו לקוחות לשחרר, ואנחנו כבר סופר ממוקדים על לקוחות ה-LTV האמיתיים שלנו. או עצם ההבנה מהי הסריטה שלי גרמה לי הרבה פחות להתאמץ בעבודה, ואז הרבה פחות להישחק. סתם דוגמה, אוקיי? כלומר, התוצאות זה לא רק כמות הכסף, זה גם האיכות מבחינתי. אבל
משהו שהוא נראה בשטח, אוקיי? יכול להיות שהתוצאות הן יותר 10,000 שקל, לדוגמה, שהרווחתי, או 50 לקוחות חדשים, או 100 לקוחות חדשים, או אחוזי המרה בוובינר שלי טיפה השתפרו, או כל דבר אחר, אבל זה צריך להיות תוצאות בשטח. אילו פנימיים, היכולות והקונפליקטים, כמובן שהם יוצרים את התוצאות, אבל התוצאות זה תכלס מבחוץ מה רואים. אוקיי, אם מישהו היה עכשיו עושה לכם DD, Due Diligence על העסק, היה בודק לכם כל מספר קטן, מה הוא היה מגלה. אנחנו לוקחים עכשיו 5 דקות, 10 דקות, ואנחנו כותבים בצורה חופשית. למה? כי מאוד מאוד חשוב לי שאנחנו, קודם כל, שתעריכו בצורה מאוד מאוד עמוקה את הדרך שעברתם ב8 חודשים האחרונים בשבילכם, כי אני בטוח, ואני בטוח גם אם לא הכנסתם עוד שקל אחד כתוצאה מהתוכנית הזו, שיש דברים מסוימים שהשתפרו בצורה מהותית. והדבר השני שאני רוצה שיקרה, זה שתחפשו בתוך המוח שלכם פרמטרים, שהם לא רק מיינדסט של מבחן, עבד לא עבד, אלא אני רוצה שתשברו את זה טיפה ליותר מניפה, טיפה יותר רחבה, טיפה עם רגישות, לאותן יכולות ספציפיות שהשתפרו לכם, אותם קונפליקטים ספציפיים שמשהו קרה שם, וכמובן אותן תוצאות שמשהו גדל משמעותית. אוקיי? אני רוצה 5 דקות, בואו ניקח אותם, נכתוב את כל הדברים שקרו במהלך 8 החודשים האחרונים, ואגב, כדי להיות מאוד מאוד נחמד ונעים לשני הצדדים, מה גם הדברים הפחות חיוביים שקרו במהלך 8 החודשים האחרונים. אוקיי? אבל, שוב, לא מיינדסט של מבחן, מיינדסט של אימון, פרמטרים ספציפית, יהיו ספציפיים. מה בדיוק קרה מבחינת היכולות? יכול להיות שיש יכולת שטיפה ירדה, יכול להיות שקונפליקט טיפה עלה עוד יותר. אוקיי? אנחנו רוצים להיות מאוד מאוד אמיתיים, מאוד שקופים לשני החלקים. בואו נתחיל 5 דקות כתיבה חופשית.
אוקיי, חברות, חברים יקרים, אנחנו סיימנו עם המשימה הזו ואנחנו ממשיכים הלאה. ושוב אני מזכיר לכם, אני לא יודע אם הייתם בכנס של עסק ללא מתחרים, אבל אני מזכיר שהמסע שלי אל עבר ההצלחה בעיניי התחיל ממשחק מחשב שנקרא 2K, שבו למדתי, זה משחק מחשב עם שחקני כדורסל הכי טובים בעולם, שבו למדתי שלכל שחקן הדירוג שלו, ולכן גם התוצאות שלו על המגרש, נקבע על פי המון פרמטרים. אוקיי, ה-96 אוברול של קווין דורנט במקרה הזה, נקבע על ידי זריקות מחצי מרחק וחדירות לסל והיכולת שלו לדנקים והגנה וחטיפות וכמובן יכולות מנטליות ששם אפשר לשבור את זה גם ל100 פרמטרים, קליות משלוש, קלאץ' שוט, היכולת שלו להעלות את הרמה שלו ברגע האמת, ברבע הרביעי, בסוף המשחק, כשבאמת זקוקים לו. כלומר, אנחנו מסתכלים על עצמנו, ואני היום, זה אחת המתנות הכי אדירות, שההתמכרות שלי למשחקי מחשב נתנה לי באותה תקופה, זה היכולת שלי להסתכל על עצמי כמו שחקן 2K, עם המון פרמטרים, ולהבין מה אני הולך לשפר, ואיך אני הולך לשפר את זה, מאוד ברור, נכון? איך אני משפר קליעה מבחוץ, איך אני משפר חדירה, איך אני משפר את הלאפים, איך אני משפר זריקות עונשין, איך אני משפר את צעדי ההגנה שלי, מאוד ברור בעולם הספורט, ולאט לאט התחלתי ליצור לעצמי את אותם תוכניות אימונים, גם בעולם העסקים, בעולמות שבהם אני חי, אוקיי? בעולם היצירה העסקית, נקרא לזה ככה יותר נכון. כי בלי זה באמת הכל נראה פוקס, אני לא מבין למה זה עבד, מה עבד, אני סומך על האינטואיציה, אבל אני לא באמת מצליח להשתדרג, אני לא באמת מצליח להתקדם לאנשהו, ואני גם לא יודע למה משהו אחד קרה ומשהו לא קרה, ולכן מאוד קשה לי גם לשחזר את זה, ומאוד קשה לי לבנות על זה. אנחנו ממשיכים. מסע לקוח אטומי. אז זה היה הדבר הראשון, היכולות, החסמים, התוצאות. אנחנו כל הזמן משדרגים את זה. הדבר השני זה מסע לקוח אטומי. דיברנו, הצלחה בן לילה שמדברים עליו בכתוב. חשוב לי להגיד לכם, גילוי נאות, מסע לקוח התחיל מ7% המרה. אוקיי, כל המשפך השיווקי, המשפך וובינר, המאסטרפיס המטורף הזה של אבא חטוב, התחיל בספטמבר 2020 עם 7% המרה, 8% המרה. 10% המרה, עוד אופטימיזציה קטנה, 11, 13, וואו, עוד איזה משהו, עוד איזה סיקוונס עם הוואטסאפ כדי לשמור אותם שם, עוד כמה שאלות כדי להביא אותם יותר fired up למעמד המחירה בעל הערך. אוקיי, 15%, וואו, אוקיי, פתאום איזה כתבה, 18%, ואז בסוף הגענו ל-25%. זה ממש לא התחיל ככה. חשוב לי להגיד לכם, אם הייתי בא ואומר מסע לקוח, וואו, בונה, השקעתי 4 חודשים, פאקינג 7% המרה, מה עשיתי פה? יאללה, אני גונז. זה לא, אם היה לי גם את הרפרנס של צביקה מאבא חטוב, שהגיע ל-25% ו100 מיליון, זה היה עוד יותר גרוע. כי אז הייתי אומר לעצמי, אני לא כמוהו, אז אני בכלל אין לי סיכוי. למזלי, לא היה לי רפרנס. אמרו לי, בין 5 ל-8% זה טוב, אחוזי המרה, 10% זה פצצה. אז אני אמרתי, אוקיי, המטרה שלי זה להגיע ל10%, אבל אני כל הזמן בתהליך שדרוג מתמיד, אז זה הגיע להרבה יותר. וובינר, אבא חטוב, עד שהפסקתי לעשות אותו, כל מיני סיבות, נמאס לי בכנות, אבל בוצע מעל 90 פעמים. אגב, מתי נמאס לי באיזשהו שלב? כשהבנתי שלי, בסקילס הנוכחיים שלי, אין לי יותר מדי אופטימיזציה לעשות עליו. אוקיי, ואז בכנות די באתי עניין, אבל עד אז הוובינר הזה בוצע מעל 90 פעמים שכל פעם היה טסט אחר. כל פעם הוספתי איזה שקף, או הוספתי איזה שאלה בסוף, או שיניתי משהו בהצעה האטומית, או התחלתי אחרת, או הוספתי סרטון של 18 דקות שהתחיל את הוובינר של סיפורי הצלחה שהיו מאוד בנויים חכם אסטרטגיים על פי מפת הפיצוח האטומי, ואז התחלתי את הוובינר. וואו, אוקיי, עוד 10% עלה. עד שהגענו בסוף לאזור 40-45% המרה במקום. חברים, אין מספרים כאלה, גם בעולם אני לא מכיר. אבל בגלל שהוא בוצע 90 פעמים, עם המיינדסט ועם הפרוטוקול של האופטימיזציה האטומית שאתם הולכים ללמוד כבר השבוע. הנחת היסוד שלי תמיד. בהתחלה זה יעבוד בינוני במקרה הטוב, ודי גרוע במקרה הריאלי, זורק אותי לכיתה ד', אימון כדורסל ראשון שלי בחיים, אני גרוע. אני מקבל איזושהי מסירה מחבר הכי טוב שלי על מגרש הכדורסל בבית ספר אוסישקין ברמת השרון. אני חסר ביטחון מן הסתם, אבל אני
אוהב את המשחק הזה ואת הכדור הכתום החמוד, הוא נותן לי מסירה, אני אפילו לא מצליח לתפוס אותה, אני עושה לעצמי כאילו כף, והכדור פוגע לי באף, ואני מתבאס, ואני חוזר חזרה הביתה, ואני אומר לאמא שלי, אמא, אני גרוע בכדורסל. והיא אומרת לי, אתה עדיין לא התאמנת, תנסה עוד פעם אחת, עוד אימון אחד. עוד אימון אחד, זה היא צריכה לשכנע אותי. ניסיתי עוד אימון אחד, האימון הזה היה כיף בצורה בלתי רגילה, אני לא זוכר אפילו אם הייתי טוב או לא, והמשכתי לשחק כדורסל עד כיתה י' י"א בצורה די רצינית. אוקיי? זה לא היה קורה אם בפעם הראשונה שהייתי מוציא משהו חדש, הייתי אומר, אוקיי, אני לא מספיק טוב בזה, אני פורש. ולכן, מאז למדתי אגב עליי באופן אישי שתמיד כשאני מתחיל משהו חדש, אני אהיה גרוע בו בהתחלה. אבל בגלל היכולת שדרוג מתמדת ואופטימיזציה שלי, אני אהפוך להיות מאוד מאוד טוב מהר. אוקיי? רק בגלל זה, אבל תמיד אני אהיה גרוע. גם אם זה טניס שולחן, בהתחלה אני אהיה ממש ממש גרוע. גם אם זה פוקר, גם אם זה שחמט, תמיד אני אהיה די גרוע בהתחלה, או די בינוני במקרה הטוב, ואז אני יודע שלאט לאט הדבר הזה הולך להתפתח ולהפוך להיות משהו מאוד מאוד חזק. הנחת היסוד השנייה, אמרתי, אם אני ממשיך לבצע אופטימיזציה, זה יצליח בענק. מה זה יצליח? אני אצליח להבין את זה, to figure it out. אני אצליח להבין את הפרטו מתוך זה, להבין מה באמת חשוב כדי ליישם, כדי לממש את הפוטנציאל שגלום בי באופן אישי בתוך הדבר הספציפי הזה. אבל זה הנחת היסוד הראשונה שלי, תמיד אני אתחיל גרוע בדברים. אגב, אותו דבר גם בסרטונים, גם בדיבור מול קהל, גרוע בהתחלה, גרוע. עד שעשיתי כל מיני תוכניות אימון שגרמו לי להיות די סבבה. ממשיכים. האתגר של כולנו זה הרגע שבו השטח פוגש את היצירה שלנו, והרבה מאוד פעמים בפעם הראשונה אנחנו עושים דברים, וזה גרוע. זה גרוע, זה עלוב, זה בינוני, וזה בסדר, ככה זה אמור להיות בהתחלה. אבל ההזדמנות הרבה פעמים זה שכל מספר מספר סיפור, כי המספרים הגרועים הם בסך הכל מספרים סיפור. איזה סיפור? על הסקילס שצריכים להשתדרג. על הקונפליקטים הפנימיים שעוד צריך לעשות עליהם שיח מנהיגות. על מיינדסט של מבחן שטיפה צריך לתרגל מיינדסט של אימון. בדרך כלל כל מספר כזה, כמו שדיברנו בהתחלה בשבוע מספר 1 אתמול, כל מספר כזה מספר סיפור שהסיפור הוא לא אני גרוע. הסיפור הוא לא אני לא טוב בזה, אני לא אצליח בזה. הסיפור הוא משהו בסקילס שלי או בחסמים שלי צריך להשתדרג כאן. ויש לי פה שיעור לחיים, אדיר, אם אני אסכים לעשות את זה. ממשיכים, מוצר משנה חיים. אם אף אחד לא נכנס לבור, לא בונים סולמות, דיברנו על זה בסמינר בורות וסולמות. אנחנו לא יכולים לחשוב שמוצר שיוצא בפעם הראשונה יהיה סביר, יהיה טוב, זה לא קורה. מוצרים שיוצאים בפעם הראשונה יוצאים בגרסת בטא, ובדרך כלל הם ראשוניים. ולכן הרבה פעמים הגישת פיילוט זה משהו שאני מאוד מאוד מאמין בה באופן אישי. כל פעם שאני מוציא מוצר בפעם הראשונה, אני אקח קבוצת מיקוד, אני אגיד להם, תקשיבו, זה פיילוט של הדבר הזה, קחו את המוצר, כנראה קחו אותו באיזו הנחה של 30, 40, 50 או אפילו 60 ו-70%, אבל בתנאי לזה, תנו לי כל הזמן פידבקים על מה עובד ומה לא עובד, כדי שאני אוכל לשפר את המוצר הזה ולהפוך אותו למשהו שהוא באמת באמת ראוי לצאת לקהל הרחב. אוקיי? כי בתמורה לזה, וזה יכול להיות שזה משהו שאתם חוויתם בתמורה לזה, אם הייתם בפיילוט, בתמורה לזה שאתם מקבלים אותי בצורה טיפה יותר אישית, אז בסמינרים או כל דבר אחר. אוקיי? אבל הגישת פיילוט כאן, זה בעיניי משהו שהוא must. אני מעט מאוד פעמים בקורס הכשרה הזה באמת אומר לכם, תעשו ככה, אבל תעשו ככה. תוציאו פיילוטים, תוציאו גישת פיילוט בפעם הראשונה, השנייה, השלישית שאתם עושים דברים, תתקשרו את זה בריל טיים מרקטינג לקהל שלכם, שזה פעם ראשונה, שנייה ושלישית שאתם מוציאים את הדבר הזה, וזה בסדר גמור. ובזכות זה גם המחיר בהתאם, וזה בסדר. אבא חטוף, שוב אני אומר לכם, התחיל 300 שקלים ל4 חודשים, בפיילוטים של שנה, עד שאנחנו בנינו את מסע הלקוח המלא והשקנו את התהליך המלא, שגם בהתחלה עלה 750 שקלים ל3 חודשים, לא 1,400 ולא 1,900. ממשיכים.
אבל אצלי זה לא יכול להיות ככה. יש לי 20,000 עוקבים, יש לי 50,000 עוקבים, יש לי 1,000 עוקבים, או יש לי אנשים שכבר, הם ישלמו לי, מה זאת אומרת? אני צריך להביא להם כבר מוצר מוגמר. כן, אבל אין לנו זכות להוציא מוצר מוגמר, אם לא יצרנו כמה מוצרים שהם בגרסת בטא. והרבה פעמים, וזה משהו שאני מכיר אותו כל חיי המקצועיים וגם כנראה האישיים, כלא התדמית כאן ממש יכול להרוס לנו. ואני אומר לכם, שוב, כבר את האמונות בשטח שלי, אני אומר לכם, המתנה הטובה ביותר שאתם יכולים לתת לאנשים שעוקבים אחריכם ולקהילה שלכם, זה לראות אתכם בתהליך ההתפתחות העסקי והאישי האמיתי שלכם. זו המתנה הטובה ביותר שאתם יכולים לתת להם. באמת, זה יגרום להם להיות באמת true friends שלכם, ולא רק followers, לא רק עוקבים. אומרים שאם יש לך 1,000 true friends, אתה לא צריך לדאוג יותר מפרנסה לשארית חייך. אני מאוד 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 מאמין בזה. בבקשה מכם, חברים, תנו לאנשים לראות את הפרוסס שלכם, שכולל גם מוצרים שהם באיזושהי גרסה ראשונית, וזה בסדר גמור. הנחת היסוד שלי, אף מוצר לא משנה חיים, לא יהיה מעולה בפיילוט ראשון וגם לא השני, ובדרך כלל, שוב אני מזכיר לכם את ההנחת יסוד הראשונה הקודמת, בדרך כלל זה יהיה די גרוע ובינוני, וזה מצוין, כי זה מה שזה אמור להיות, כי אנשים אמורים להיכנס לבורות, ואז אנחנו בונים את הסולמות. איך נבנה סולם אם בן אדם לא נכנס לבור ואנחנו לא יודעים מה הבורות הרגילים? הנחת יסוד שנייה, אם אני ממשיך לבצע מהלכי אופטימיזציה למוצר, הוא יהיה מטורף ומשנה חיים, בטווח הבינוני אפילו. תוך כמה חודשים, תוך שנה, הוא יהפוך להיות אחד המוצרים הטובים ביותר בקטגוריה, אם לא הטוב ביותר. אני באמת מאמין בזה, כי יש לי את הפרוטוקול של אופטימיזציה אטומית, כי אני מוכן לשים את המרווח הזה, מרווח נשימה, ביני לבין המוצר. אני לא המוצר שלי. אני מייצר מוצר, שולח אותו לעולם, עושה לו אופטימיזציה, אורז אותו, עובר למוצר הבא. זו הגישת חיים שלי, אני מאמין שזו הגישה הנכונה לעסקים, גם אם המוצר הוא אני. אם המוצר הוא אני, כנראה שאני צריך באמת ליצור איזו הפרדה, אולי קצת יותר חדה, אולי אפילו קורס דיגיטלי, תמיד אני מאוד אוהב, כי זה קורס, זה הקורס, זה לא אני. אני לא מוכר. גם אם אני מוכר את הזמן שלי, אני לא מוכר שום דבר חוץ מאת השיטות, את הניסיון, דברים שאני אחרי זה יכול לארוז, אולי אפילו להכשיר אנשים אחרים ושהם יעבדו בשיטה הזו. האתגר, המוצרים שאנחנו בואים הם אנחנו, דיברתי על זה, ברגע שיש הזדהות עם המוצר, מאוד מאוד קשה לי לעשות אופטימיזציה. הרבה פעמים המוצר יוצא לאוויר העולם והוא לא טוב, הוא בינוני. 20, 30, 40% מהאנשים מקבלים בו תוצאות, כל השאר לא מקבלים בו תוצאות, וזה בסדר. ככה זה אמור להיות בהתחלה. כמו שילד לומד ללכת, הוא לא ישר קם ורץ. וזה בסדר, כל מוצר יש לו את ההתחלה שלו. אפרופו, בין מוצר למוצר אתם תראו שהרמה ההתחלתית תשתפר. אבל הזכות שלכם לייצר מוצר שהוא באמת משנה חיים תהיה אך ורק אם אתם תסכימו להוציא מוצר בינוני בהתחלה. וזה מצוין, כי הוא אמור להיות בינוני, ובגלל זה אנחנו יוצרים את גישת הפיילוט, שאני ממליץ לכם בחום עליה. ההזדמנות לאפשר לאנשים להפוך להיות סופר פאנס, טרו פאנס, אמרתי לכם, אנשים שהיו איתי בפיילוטים של דברים שעשיתי, הם אנשים שאחרי זה קנו כל מוצר עוד פעם ועוד פעם שהוצאתי. כל הזמן, הם אהבו לראות את ההתפתחות, היה ברור להם גם שהמוצר הבא יהיה יותר טוב. אוקיי, תחשבו עליכם, תחשבו על אפילו שוב אפל או לולולמון או כל סופר ברנד אחר כזה שיש לו מלא מלא true fans, בסוף, ברגע שיש מוצר חדש, הם כבר מחכים. הכרטיס אשראי כבר בחוץ, הם רוצים לקנות. אוקיי? כי הם מבינים שאנחנו אנשים של התפתחות, הם מבינים שאנחנו ארגון שכל הזמן עושה אופטימיזציה, אז ברור שהמוצרים יהיו יותר ויותר טובים. וחוץ מזה שהם גם מחוברים אלינו ולסיפור שלנו ולהתפתחות, הם זוכרים אותנו קצת יותר קטנים. ממשיכים. אמונת זהב לאימון בשטח. הלקוחות שלי רכשו מוצר לא אותי. המוצר הוא לא אני. המוצרים שאני מייצר מהרגע שאני משחרר אותם הם לא שלי, הם של העולם. רוחנית. שחררתי מוצר, בגלל זה הרבה פעמים זכויות יוצרים ודברים, זה דברים שאני לא מבין אותם. במיוחד לא היום בעולם הדיגיטלי. שחררתי מוצר, ארזתי אותו, הוא של העולם, לא שלי. תמיד היו אומרים לי, מה, אתה לא מפחד שאנשים ייקחו את הדפי תכלס שעלה בכתוב ויעשו העתקים? שיעשו, באהבה, זה של העולם, זה לא שלי.
וגם יש לי תודעת שפע לא קטנה שאנשים רוצים לקנות ממני ספציפית. אני לא אצטרך לדאוג לפרנסה. אוקיי? אם אני מתעסק בלייצר ולא בלשמור על היצירה שלי שרק לא יעתיקו אותה. יאללה, ממשיכים. משימה, איך אני רגיל להגיב שהמספרים לא מסתדרים? שהמוצרים שאני מוציא הם בינוניים, בכנות, כי ככה הם בהתחלה. כשהלקוחות לא מקבלים תוצאות, בדרך כלל בהתחלה, איך אני רגיל להגיב? האם אני מסוג האנשים שיעשה אופטימיזציה, ויבוא ויגיד, אני עכשיו אשפר את המוצר הזה מה שצריך, ואני אשתגע עם עצמי, ואני לא ישן בלילה? או שאני אגיד, אוקיי, זה לא טוב, אני משחרר את המוצר הזה, אני מתחיל מההתחלה וחוזר חזרה עוד פעם לאסטרטגיה, ואז עוד פעם מוציא מוצר קטן ב-MVP שלו, ואז עוד פעם חוזר חזרה לאסטרטגיה, או שאני בכלל לוקח על עצמי את האשמה הזו ולא מוציא עוד מוצרים. לאן המוח שלי רגיל ללכת כשברגע הקריטי שבו אופטימיזציה אטומית יכולה להתרחש. אנחנו לוקחים 5 דקות, כותבים בצורה חופשית, אני רוצה שתחשבו לאן המוח שלכם הולך והגוף והנפש והפעולות בצורה טבעית, בצורה אוטומטית. אנחנו מתחילים.
טוב, חברות וחברים יקרים, אנחנו ממשיכים למשימה האחרונה שלנו. שתפו בתשובות, שתפו אותנו בבקשה, תנו לנו טיפה איזה חוויה של וואו, יישמתי, הבנתי משהו, הבנתי מה היכולות, מה החסמים, מה הקונפליקטים, מה התוצאות שהשתנו במהלך 8 החודשים האלו. הבנתי איך המוח שלי רגיל להגיב ברגע הקריטי הזה שאני יכול לעשות אופטימיזציה. מעניין אותי גם מה חשבתם על האמונת בסיס שלי לאימון בשטח של המוצרים הם לא אני. ברגע שהמוצר יוצא, הוא לא שלי יותר, הוא של העולם. אני יכול להמשיך למכור אותו, אבל אני לא יכול להמשיך לחשוב שהוא יהיה רק שלי. וזה בסדר גמור, כי אני ממשיך להתפתח. מעניין אותי בכלל איפה התוכן של השבוע פוגש אתכם. אנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.